מגדל העמק, בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח. השיעור הערב יהיה לעילוי נשמת כל נשמות ישראל, מהאדם הראשון ועד האחרון, להצלחת כל הקהל הקדוש בתוך שער כל עם ישראל, ולרפואת כל חולי עמו ישראל, ולרפואתם של כל הפצועים של הפיגוע שהיה היום, שבעזרת השם יקומו מיטת חולים, והשם ינקום דמם של ההרוגים היום, ובכלל, מאז בריאת העולם ועד היום, מה שהתנכלו והראו ועשו רע לעם ישראל, יבוא השם ויקיים את הבטחתו, את הפסוק שלו נאמר, אל נקמות השם, אל נקמות, יופיע בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא ינקום את, בעזרת השם, את הדם הזה המבעבע, השם בעזרת השם ינקה אותם מעל פני האדמה הזו בעזרת השם, ממך שימם. זה במדינה החולנית הזאת הפכו חיילים למחבלים ומחבלים לקדושי עליון רק במדינה הזאת. אין עוד מדינה בעולם, אין מדינה בעולם מתוקנת שמחבל בא לדרוס אנשים ושוקלים לראות, לא לראות, לפתוח באש, אולי להרים טלפון לקבל אישור. רק במדינה כזאת, שלוקחים חייל שדופק כדור בראש למחבל, על זה הוא הולך 20 שנה, עד 20 שנה בצוהר. שפטו אותו בדם קר. רק במדינה כזאת, שמי שבנה אותה, בנה אותה על מנת להחריב את התורה. על מנת להוציא את הנשמה היהודית מגוף יהודי. לקחו ילד, הרסו משפחה שלמה. אמא ששוקלת בקושי 35 קילו, אבא שעבר שתי אירועים, פעמיים אירוע מוחי עבר. משפחה מרוסקת, עם שלם שבוכה, ואתה יודע מה, רבי ציון, מה אני אומר, אני רונן הקטן, גם אם הוא עשה מעשה טיפשי, גם אם הוא עשה מעשה שלא צריך לעשות, גם אם המחבל הזה, המתונף עם אח שמו, כבר חצי מת על הרצפה, כבר נטרלו אותו, בלשון צהל, הוא נוטרל, גם אם הוא עשה מעשה של ילד מתלהב, ודפק לו כדור בראש, לא שופטים חייל לעיני כל העולם. לא מורידים את מורל צהל ומורל החיילים שמחר צריכים להתגייס. לא עושים את זה. לא עושים את זה. הקדוש ברוך הוא מוכיח מיום ליום מי זה הגוף ששולט על צהל ומי זו המדינה ומי השולטים במדינה הזאת. רבותיי, עם ישראל סובל סבל, שסבל כזה לא זכור מאז ומעולם. אין אדם בעם ישראל שאתה רואה אותו שלם, לא בנפשי, לא ברוחני, וגם לא בגשמי. כל אחד והצרה שלו, כל אחד והבעיה שלו. אתה רואה את עם ישראל בסבל שעוד לא היה נראה כדוגמתו מעולם. השיעור הזה החלטתי לעשות אותו בעקבות צדיקה אחת אמיתית, שמאוד רוצה לחזור בתשובה בגיל לא צעיר על מספר אבונות שעשתה בחיים שלה. ואת השיעור הזה הבטחתי לה שכל כולו יהיה מוקדש לה, במיוחד בימים שלנו, במיוחד בימים שעם ישראל עובר צרות. ואנחנו נלמד היום ביחד מה היסוד, מה השורש לכל הצרות האלה. בוא צדיק, בוא, איזה חיוך של ג'וקר, בוא. רק לך וכאילו, בוא. בוא. ברוך תהיה. רק תיזהר על החצובה של יעקב, שלא תקבל כנס 1500 לפני מע"מ, אם אפשר, למה אתה לא רוצה שהבחור שלי שם, אתה תראה אותו עובר לפעולה של נגיחות, אתה יודע, קווקזי זה דם חם. קווקזי יכול לתקן הכל, את הכעס לא יכול לתקן מעתה ועד עולם. רבי ציון, קווקזי יכול לתקן הכל, אבל אל תיגע לו בכבוד שלו, זה, מכאן ועד הכבוד, זה עוד עולם בפני עצמו. רבותיי, הזוהר הקדוש כותב, עד מתי כל הצרות של עם ישראל?
עד מתי עם ישראל יסבול? עד מתי עם ישראל יעבור את הסבל הנוראי? בימים האחרונים ראינו אמא רוצחת ילד בן 6 ומתאבדת. בימים האחרונים שמענו על אמא שדוקרת 4 ילדים ומתאבדת. ביום חמישי בנתניה, משפחת ימין, מחר אנחנו בבית אבלים בנתניה לפני השיעור במושב עוצם, בן 38 מנתניה, קוצר נשימה, עד שהגיע לאמבולנס נחנק ונפטר במקום. יום חמישי האחרון, בחורה בת 27, לא רחוק מכאן באקו, נפלה מגובה, מצב אנוש. בת 55, נפלה עם מדרגות בצפון. שתי פועלים בשבוע האחרון יצאו לעבוד, נפלו מפיגומים. היום פורסם ששליש מהחיילים בצה"ל שנהרגים או נפטרים, יותר משליש בעקבות התאבדויות. ככה פורסם באתר wala.co.il. יותר מ-57% מהמדינה זקוקים לטיפולים פסיכיאטריים ופסיכולוגיים. משמע שיותר מחצי מדינה רשמית חולה בנפש. שתי שליש פלוס גירושים בעם ישראל, במדינת ישראל. משמע הרבה ילדים, ילדים להם חד הורית. הרבה ילדים גודלים עם אבא שזה לא אבא שלהם. הרבה ילדים הופכים לחיות חיים לא נורמליים. הורים קוברים ילדים יום יום במדינה הזו. יום יום. יום יום הורים קוברים ילדים במדינה הזו. פורסם שמ-100% הנשאלים, רוב רובם של הנוער מכור ל4 דברים עיקריים, והם אלכוהול, סמים, הימורים ומועדונים. תראה את הנוער של היום, נוער שמחפש אחר הסם, אחרי החומר, אחרי מה יעיף לו את המוח לגג, מה יעיף אותו באוויר. היום, היום, רבותיי, אני מדבר איתכם כבר לא אתמול, אתמול זה כבר היסטוריה, אתמול זה מאוחר. מדבר איתכם רק היום, פורסם על נערה שהייתה בת 17, היא והחברה שלה לפני 3 שנים אנסו אותם, שלוש עובדים אנסו אותם, והם קיבלו רק 2. הם קיבלו 2 על זה שהשקו 2 נערות ואנסו אותם תחת השפעת אלכוהול, והם קיבלו 2. וחייל שיורה במחבל הולך לקבל כמה שנים, הוא מואשם בהריגה. במדינת ישראל, במדינה הציונית הזו, מי שאונס ילדה בת 17 מקבל 2, אבל מי שיורה במחבל שבא להרוג את האחים שלנו, הוא כבר 10-11 חודש יושב במעצר והולך לקבל עוד 2 שנים. ועד שהוא ישתחרר, אבא ואמא שלו כבר מפורקים. והיום פורסם שאותה נערה שנמצאה זרוקה, בת 20 בתל אביב, זאת אותה נערה שלפני 3 שנים אנסו אותה, ולאחר שאנסו אותה היא לא שרדה את האונס, והיא נפלה לאלכוהול וסמים כבדים עד התמחרות למזרקים וכאלה. והנערה שמצאו זרוקה אתמול בלילה זו אותה נערה שהזריקה מנת יתר, זו אותה נערה שלפני 3 שנים בגיל 17 אנסו אותה במועדונים. איזה אבא מטומטם שהולך את הבת שלו למועדון. איזה אבא חולה נפש שהולך את הבת שלו לבר, לדיסקוטק. איזה אבא. אחד השיעורים הבאים שלי זה איך ידרדר עם ישראל לשפל מדרגה
של מועדונים וברים, זה לא היה קיים בעם ישראל, מאז ומעולם זה לא היה קיים. ואותם מטמאים שמופיעים בברים, במועדונים האלה, אותם אלה ששרים שם, אותם אלה שמופיעים שם, אותם אלה שמגיעים לשם, הם כולם ייסעו בדין הזה, של אותם נערות ונערים מומללים ומסכנים, שהולכים אחר הדור הזה, המסכן והגמור הזה, למקומות של איבוד חושים, של אלכוהול, סמים, סיגריות, עד כדי כך שהן לא שמות לב מה הן עושות. דיברנו על הימורים. ממתי בעם ישראל היה דבר כזה, שילד אחד נכנס לו ג'וק, ללכת לשחק טקסס הולדם, או פוקר, או לפתוח שולחן, גניות הוא לוקח. ממתי יש כאלה טמאים בעם ישראל שמזכירים בית ופותחים מועדון הימורים בדירה ועושים 17 משפחות בלילה, שגורמים שילדים בבוקר ייצאו רעבים לבתי ספר? אחד כזה מטומא, ילד כזה מטומטם, הורס משפחה שלמה, הורס בית של אבא, בריאות של אמא, ודורות שלמים, בגלל כמה, בגלל כמה קלפים, הוא רואה שתי אסים ביד, תודה רבה, שמע ישראל על השולחן, הוא אומר, טום טום. רבותיי, עד מתי, אני שואל, עד מתי? עד מתי, רבותיי? עד מתי כל הצרות האלה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, עד מתי? עד מתי תפסיקו לראות ניסים בעם ישראל? עד מתי הניסים ייפסקו? היום כבר כמעט ואין ניסים בעם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, ימי ניסים היו ימי חנוכה. ימי חנוכה היו 8 ימים, כנגד 8 ימי ברית המילה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוציא אותך מבית האסורים, אני מוציא אותך ממצרים, אני לוקח מתים ומחיה אותם, בתנאי אחד, שאת בריתי שמרתם, את ברית אביכם שמרתם. ימי חנוכה הם 8 ימים כנגד 8 ימי מילה. אומר הזוהר הקדוש, שמי שרוצה להיות מלומד בניסים צריך להיות קדוש, כי קדוש הקדוש ברוך הוא. קדושים תהיו, כי קדוש אני. בשביל לקבל תורה צריך להיות נקי, טהור. משה קיבל תורה מסיני. למה כתוב מם ולא בית? מישהו פה קיבל תורה ממגדל העמק? או מישהו קיבל תורה במגדל העמק? אתה עכשיו לומד תורה במגדל העמק או ממגדל העמק? איפה אתה לומד תורה? איפה אתה מקבל תורה? במגדל העמק או ממגדל העמק? מי? אתה אמרת בית? אז למה כתוב מסיני? ימשיך כבודו, אתה אומר. למה כתוב מסיני? כי מם בגימטריה זה 40. כדי לקבל תורה בסיני צריך להיות מם, 40 יום טהור ונקי. שזה מה שעשה משה רבנו. 40 יום פרש מכל העולם כדי לקבל תורה מסיני. אומר הזוהר הקדוש, כל הצרות של כל העולם והעם היהודי, כי שופכים זרע של קודש לבטלה. שאלתי בשיעור בנשר, אמרתי, אני אשאל אתכם שאלה. אם אני לוקח עכשיו, יש פה גנן? אין פה גננים? גנבים ודאי שאין פה. גננים יש? לא, אמנון, אמנון, צדיק, אמנון. אין פה גננים?
יש פה מישהו שקצת עסק פירות, ירקות, משהו שקשור ל... אין פה ירקנים גם? בקיצור מה, פה כולם מלווים בריבית שאני אבין. אה? רבותיי, אם תיקח גנן, והוא ייקח 40 פועלים, והוא ייתן להם כל אחד שק של זרעים ביד, ויגיד להם, רבותיי, תזריעו לי זרע באדמה, וכל הפועלים ילכו וישפכו את הזרע ככה, אחרי חודש הוא יגיע, יגיד להם, רבותיי, איפה הזרע? איפה מה? איפה התוצאות של הזרע? יגידו, אתה אמרת לשפוך, שפכנו. אומר להם הגנן, אבל זרע לא שופכים על האדמה. זרע קוברים בתוך האדמה. רבותיי, זרע על האדמה לא מזריע, לא יוצא ממנו כלום, הוא לבטלה. יותר מזה אומר הזוהר. אם אתה פותח בור באדמה, ואתה זורק זרעים ולא מכסה אותה, יגדל מזה משהו, לא? גנן אמיתי יודע שלא. כי בשביל להוציא מהזרע ששמת באדמה, להוציא ממנו שורש, עלה, גזע, משהו, תוצאה, צריך לחסות את הזרע שיהיה מכוסה, שלא יראו אותו. והמקום שלו היחיד זה האדמה שנקראת אמא אדמה. שכולם דורכים עליה ולבסוף כולם מתחתה. היא האמא של כולנו. סיפרתי להם שפעם היו שתי אחים שרבו על חלקת אדמה. אז בא אחד האחים, הרב מיכאל, בא אחד האחים, אומר לאח השני, אומר לו, שמע אחים, כל הכבוד, לפני שאבא נפטר אמר לי אדמה שלי. אומר לי, ולפני שאבא נפטר אמר לי אדמה שלי. אומר להם ככה, שמע, יש פה צדיק, בוא נלך אליו. באו לאיזה מקובל אמיתי, אמרו לו, שמע ככה וככה, והאחר אומר, שמע ככה וככה. אומר להם, תקשיבו, אני רואה שהוויכוח הזה לא ייגמר. הוא אומר, בטח האדמה שייכת לי. הוא אומר, לא, לי. והוא אומר, לא, לי ולא לי. אומר, טוב, תקשיבו, יש לי פתרון. בואו, קחו אותי לאדמה. אני אראה את האדמה. אני אתכופף לאדמה. אני אשאל אותה, אדמה, אדמה, למי את שייכת? מה היא תענה לי? אני אגיד לכם. באו שתי הצדיקים, באו עם הרב לאדמה, אומרים לו, הרבנו, זו חלקת האדמה. מסתכלים על חלקת האדמה, ואומר להם הרב, זו האדמה המדוברת? הם אומרים לו, כן. אומר, טוב, תמתינו, תנו לי רגע לשוחח איתה. התכופף אותו רב מקובל לאדמה, הוא שם את האוזן ואומר לה, אדמה, אדמה, תעני לי, למי את שייכת? שנייה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, 10 שניות, 20 שניות, דקה. רבי מיכאל הוא מרים את הראש, מסתכל על שתי האחים ואומרים לו שתי האחים, נו נו, נכון שלי, אמרה שהיה, הוא אומר, נכון שלי. הוא אומר את האמת, רוצים תשובה כנה? אומרים לו, כן. האדמה ענתה לי. מה התשובה? היא אמרה ששתיכם שייכים לה. שתיכם שייכים לאדמה הזאת. על מה אתם רבים? על חלקת אדמה ששתיכם תהיו קבורים בה? רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, אמא אדמה. האדמה הזאת בסוף כולם נקברים בה. האדמה הזאת היא מוציאה לכולם נפט, זהב, יהלומים, גז, מה שאתה רוצה. אחרי שכולם דורכים עליה, היא עוד נותנת לך. ובסופו של דבר כולם, כולם נקברים תחתה. אומר הזוהר הקדוש, השופך זר על בטלה, זורע זרעים לבטלה לחינם. אומרים ספרי הרפואה, בכל זרע יש מיליונים של תאים המסוגלים ממנו לצאת, לפחות, מיליונים של ילדים. אתם יודעים, כתוב
הכפירים שואגים לטרף, לבקש מאל אוכלם. מה זה הכפירים שואגים לטרף, לבקש מאל אוכלם? הכפירים שואגים לטרף, לבקש מאל אוכלם, שבאים אותם זרעים, שיצאו לבטלה, שאין להם את המקום שבו היו צריכים לצאת ממנו. הם שואגים לאוכל. ילד שנולד, מה דבר ראשון? איך קוראים לך? איך? תימור. תימור, אחי היקר, תגיד לי. ילד קטן שנולד, מה הדבר הראשון שהוא עושה? מה שהוא יכול? בוכה, צועק. מה הוא בוכה, צועק? מה הוא רוצה? ילד, מתי אתה מבין שהוא רוצה לאכול שהוא? שהוא בוכה. ילד שרוצה לאכול, מה הסימן שהוא עושה? הוא צורח. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו הוצאת הרבה ילדים בלי גוף, מה הם עושים? הם באים, שואגים לטרף, אומרים, בורא עולם, תאכיל אותי. הכפירים שואגים לטרף, לבקש מאל אוכלם. הם רוצים אוכל מהקדוש ברוך הוא, אומרים לו, תאכיל אותנו, אבא. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם לא בניי. רק בניי יבקשו ממני. ואתם לי לא בניי. אומרים לו, איך, אבל... אומר, לא, את כל העולם בראתי. אתכם לא בראתי. אתם תלכו, תבקשו את האוכל ממי שברא אתכם. אומרים לקדוש ברוך הוא, ורשות אתה נותן לנו? אומר להם, אתם תלכו, תשאגו לטרף לזה שברא אתכם. וישר מתכווצים כל אותם נשמות, כל אותם, בלי גוף, ושואגים ובאים על הבן אדם, ולוקחים לו את ממונו, לוקחים לו את הכבוד, את האוכל, את הנחת, את השלווה, את המזל. כי מזל זה מוציא זרע לבטלה. שהמזל שלו נגמר ותם המזל שלו. אומר הזוהר הקדוש שאין עבירה גרועה ממשחית זרע לבטלה. יותר מזה, תימור צדיק, תראה מה כותב מרן השולחן ערוך. מרן השולחן ערוך כותב באבן העזר בסימן חף ג' כותב, האבון של זרע לבטלה הוא האבון החמור בתורה וגרוע מכל התורה כולה. אין אבון בכל התורה גרוע מזרע לבטלה. היסוד. למה היסוד? יפה, למה היסוד? בוא, תעזור לי, למה היסוד? בית בלי יסוד נופל? מתרסק. בן אדם עקר, בלי המשכיות. קשה לו. קשה לו. ראית פעם איך מתנהג אבא בלי המשכיות? שלא נדע. אני יושב עם הרבה כאלה. וכמה בוכים לי? יום רביעי חזרתי משיעור ברמלה. התחנן עלי בן אדם, רוצה לדבר איתי. אמרתי לו, מה הבא? אני מסיים שהוא ברמלה לדבר איתי. אומר לי, אחרי 12 שנה של נישואים מאושרים, 12 שנה של נישואים מאושרים, היינו... סליחה, אומר לי, כבוד הרב, על רומאו ביוליה זה כלום ליד מה שהייתי עם אשתי. אבל אני לא זכיתי, אני עקר. 7 חודש היא עזבה אותי. 7 חודש היא עזבה אותי. היא עכשיו בהיריון. היא התחתנה לפני חודשיים, אחרי 5 חודש, תבין כבוד הרב, אחרי חודשיים שהיא עזבה אותי, היא מצאה לעצמה איזה מישהו, אישה יפה, היא נראה טוב, הכל טוב, אנחנו לא דתיים. אחרי חודשיים שעזרה אותי, הכירה מישהו, אחרי 3 חודשים חתונה, השם סידר לה הכל, טק, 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 נקלטה להיריון, היא כבר חודשיים בהיריון, היא התקשרה לה היום בבוקר, ואמרה לי, אני לא טוב לי. מר למסת אומרת, היא אומרת, אני בהיריון, אבל לא טוב לי, אני רוצה אותך. הרב, מה אני עושה? יש לה בבטן ילד לא שלי, והיא עזבה אותי, מה אני עושה? מה אתה עונה לו? 12 שנה של נישואים, פלוס 3.5 של חברים מגיל 16 איתו. מה אתה עונה לו? תימור, מה אתה עונה לו? הנה, אתה עכשיו בטלפון, מה אתה עונה לו? מה אני אומר?
תפקיע נגמר, היא כבר יש לה בבטן מזרע של מישהו אחר, עזבה אותו אחרי שתם, רוצה ילדים, היא רוצה ילדה. ראית פעם ילדה? מה ילדה? תימור, צדיק. תימור. כן. לא, התגרשה. מה זה? כבוד הרב, יש הרבה דגים בים. צלם לי את הקריש הזה, צלם לי את הקריש הזה. רק קריש יכול להגיד ככה על דגים, תאמין לי. רבי ציון, מה ארגנת פה היום? תקשיב, אני עוד לא מרגיש טוב בעמידה היום, תקשיב. זה רק החן שיש לך על הפנים, צדיק שלי. שם ישמור לי אותך. זה לא פשוט לתת לו תשובה. לא פשוט. זה לא פשוט. תשמע, היא הגיעה לגיל של 30 וקצת. היא רוצה ילדים. תשמע, ראית פעם ילדה קטנה שאתה אומר לה, מה לקנות לך? מה הדבר שהיא מבקשת? בובה ועגלה. ילדה קטנה מגיל קטן רוצה להיות אימא. אפשר להבין אותה. רבותיי, יסוד, עליו בונים בתים, עליו בונים בניינים, עליו בונים המשכיות. אנשים לוקחים את היסוד הזה ומתאמים אותו. לוקחת אישה את היסוד שלה, הדבר היקר ביותר לה בעולם, ומתאמה אותו. כתוב, אחד הסימנים לביאת משיח זה שנשים יפגמו ביסוד שלהם כמו גברים. ואני אומר לכם, מה שאני שומע יום יום, זה נהיה יותר גרוע. הדבר החשוב ביותר לאישה, הדבר היקר ביותר לאישה, הדבר הכי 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 טהור שיש בעולם, הפכו אותו לדבר הזול ביותר. רבותיי, אני שאל אתכם שאלה. אם אני עכשיו מציע לאחד ממכם לקחת ספר תורה ולשרוף אותו תמורת 5,000 דולר, מי היה מוכן? מה, לאף אחד? תהיו גברים, כי אני נותן לכם 10,000 דולר, לא ספר, פרשה אחת מהתורה, נחתוך אותה, נשים אותה ככה כמו שהיא ונשרוף אותה, מי היה מוכן? אף אחד. הזוהר הקדוש כותב, הבעל נידה והשופך זר על בטלה, כאילו שרף את כל התורה כולה. כי הבעל נידה, אין תפילותיו נשמעים, והקדוש ברוך הוא לא נמצא עמו. שנאמר, בנידה, בנידה בתומתה, תקרב או לא תקרב? אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שהתקרבת לנידה, אני התרחקתי ממך. אתה מכרת אותי בשביל רגע, אני עזבתי אותך. לכן בתורה נידה לא כתוב עם יוד, כתוב בלי יוד. כי איך שמזכירים את המילה נידה, היוד של הקדוש ברוך הוא פורחת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא נמצא איתך. אתה מכרת אותי בשביל רגע, אתה לא מתבייש. רבותיי, עם ישראל זה עם שמסר נפש על הברית מילה שלו. עם ישראל זה עם שהיה מוכן למות שהבת שלו, תמסור נפש על הצניעות שלה. היום אני רואה בחורים עושים שרירים, מתלבשים לי, עושים לי כל מיני תספורות של גויים לראות יפים. מתלבשים לי עם איזה כל מיני אופנה, זה כבר לא מכנסיים, זה טייצים. תדעו לכם, עם ישראל זה לא, צניעות זה לא רק לנשים, צניעות זה גם לגברים. צניעות זה גם לגברים. גבר שעם היופי שלו משתמש בו להפיל נשים, זה גבר שספק אם יש לו תשובה. אתה רוצה לשמוע משהו מחריד? נתתי שיעור ברמלה למניינם בשביל ה-12 למניין הגויים.
מוצא שבת אחרי זה אני אמור לטוס לשלושה שבועות הרצאות בסבב בחול. מוצא שבת, מתקשר אליי בחור, חייב אותך דחוף, איפה שאתה נמצא אני בעד אליך. אתה תקשיב, אני בדרך לטיסה, מתכונן לנסיעה, אני לא כל כך יוכל, אבל בוא תגיד לי מה אני יכול לעזור. הוא אומר, שמע כבוד הרב, שמעתי שיעור שלך ואני חייב לעשות תשובה דחוף. נעתי לו דחוף, שאלה, תעשה תשובה, מה? אתה שומע שיעורים ברוך השם, אתה? לא, לא, אומר לי, אני מחזיק בארון, אני חייב לדעת אם יש לי תשובה. אמרתי לו, מה כבר? לא, לא, אומר לי, רק בפנים. טוב, מאיפה אתה? אומר לי, שמע, כבוד הרב, אתה תראה אותי, אתה לא תאמין שזה אני. אמרתי לו, אני אאמין, אני כבר מאמין להכל, אני. אומר לי, כבוד הרב, אני גר לא רחוק ממך. איפה אתה גר? אומר לי, נתניה. איפה בנתניה? אמר לי, רב, אני יכול לבוא. אמרתי, שמע, אני הורס מזוודות אחרונות, אני ככה, אני כבר בדרך לצאת. אומר לי, תן לי 5 דקות. תן לי 5 דקות בפנים, תגיד לי אם יש לי תשובה, כן או לא. אני אומר לכם, שמעתי דברים מזויים בחיים שלי, הזויים. אבל כזו סטייה, הזויה לא שמעתי בחיים שלי. אמרתי לו, תקשיב, בוא נדבר על זה בטלפון, אני לא יהיה מסוגל, אבל אני רוצה לעזור לך, אתה תבין אותי ככה וזה. הרב, אתה מבטיח לי שככה ואתה תעזור לי. אמרתי לו, אתה תוותר על לבוא, ותגיד לי בטלפון, מבטיח לך הכל. אמר לי, כבוד הרב, אני מתוודה. אני מתוודה, וידוי. אני בחור צעיר בן 24. אני, יש לי חולי. אני מה שצנוע ומה שמבוגר, אני שמה. אמרתי לו, תסביר לי מה, פרט לי. אמר לי, אני בקשר עם הרבה אנשים, ואיך שאני רואה תמונה בסטטוס של אישה עם כיסוי ראש, אני נכנס ואני מתחיל לערב, אני 3-4 דקות ואני זהו. אמרתי, תגיד גם, אתה מטורף? הוא אומר לי, כן, כבוד הרב, אני נשבע לך, אני תעזור לי, בוכה לי בטלפון! אמרתי לו, תקשיב, אני חייב לפגוש אותך. אני חייב להבין שאתה רציני, אתה לא מסתלבט עליי. כאילו, אתה לא עובד עליי, באמת, כאילו. תגיד לי, אני לא יודע, אני מסתכל, פותר בכוונה. הוא אומר לי, סתם, מתכתב וזה, מזק... תקשיב, הוא אומר לי, אני התחלתי להתחזק וזה וזה וזה, ואני פותח ואני עם כיסוי וזה עושה לי את זה. אתה יודע איזה דין יש לאותה אישה שיש לה תמונה עם כיסוי ראש ובא כזה חולה ומערר עליה? היא שותפה איתו בעבירה שלו. היא שותפה איתו בעבירה שלו. ממתי ראית בנות ישראל עם תמונות? ממתי ראית רבניות עם תמונות? אין דברים כאלה בעם ישראל מלבד הדור הזה של הכסף והכבוד והשואו. רק בדור הזה. והוא נשבע לי, הרב, אני כל תמונה, אני קצת נראה לי עם כיסוי, אני מערר, אני מודה, אני חולה, אני בשבילי זה כמו ארוחה, בוקר, צהריים וערב. כל יום רק אני מחליף במחשבה אחרת. יש לי תשובה על זה? אני צריך ללכת אליהם, להגיד להם, אמרתי, מה, אתה זוכר את כולם? אמר לי, מה זוכר? אני רק פותח את הסטטוס, את התמונה הזאת, לראות מה הזאת, וזהו, נגמר. ממראה אחד נשרף לי הפיוז. איך אישה מסוגלת לשים תמונה שלה בסטטוסים האלה? איך? מה, חסר חולים? אני אישה אמרה לי, איך שאני רואה גבר עם טבעת, אני אומר אתך בתור חילוני על שעבר, איך שהייתי רואה גבר עם טבעת, זה היה עושה לי את זה יותר. מה? מכירים את המשפט הזה? ומה אתם חושבים, שלגבר אין את הסריטה שלו? איך את מרשה לעצמך? שם ירחם. ועוד בדוח של היום הסוטה הזה, של 30 אנשים בבית אחד, 7 על מיטה אחת, מצולם 24 שעות, איך אתה מסוגל? כל הצרות שיש בעם ישראל, כל הפיגועים, כל החיילים, כל מה שאתה שומע, כל הנפילות, כל המחלות, כל החולי סר, הכל בגלל תינופת וזימה שיש בעם ישראל, כמו הפח הגדול, כמו כל השופכי זר על בטלה, כמו כל המועדונים, כל האימורים, כל המלווים בריבית, כל הסטרה אחרה, שלא הייתה קיימת בעם ישראל. בחיים לא היה קיים בעם ישראל מלווים בריבית. בחיים לא היה קיים בעם ישראל מחזיק קזינו. היום יש זמר מתונף ששר על וודקה וכוסיות וכוסית ראשונה וכוסית שנייה. יש לו בלורית כמו לאיזה חייל מרינס.
מחייך כמו ג'וק שיצא מהבור, מהביוף, ועוד תמונה של קזינו מאחריו, והוא נקרא זמר חרדים, דוד חרדים כאלה, סוף העולם כבר יותר קרוב מתמיד. לאן הגענו? לאן הגענו, רבותיי? אף אחד ממכם לא היה מוכן פה לשרוף ספר תורה. אף אחד ממכם. יש אנשים שהיו מסתירים את היופי שלהם. שמעתם על הסרט הרוגי מלכות? אה? אתם יודעים מי זה שעבר את העינויים הגדולים בעשרת הרוגי מלכות? שמעתם פעם מי עבר את ה... רבי עקיבא, מה עשו לו? עם מסרקות של ברזל, אה? עד שיצא לשמתו בחנינה בן תרדיון, רבי חנינה, סיפרנו את זה עכשיו בחולון. שרפו אותו בתוך ספר תורה, עם התורה ביחד. אבל יש אחד שהמכה שלו מה שהוא עבר יותר גרוע משל כולם. אתם יודעים מי הוא היה? רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. רבותיי, בואו תקשיבו מה זה צדיק יסוד עולם. אתם יודעים מה הוא היה? הוא בגיל קטן שבו אותו עד שרבי יהושע הציל אותו, בגלל ששאל שאלה והוא ענה עליה בגיל קטן, והוא הפך להיות אחד מצדיקי יסוד העולם, מיסודות של כל העולם. הוא בחייו קבר שתי ילדים. שתי ילדים קבר בחייו. אתם יודעים איך קבר אותם? בואו תשמעו. הוא היה אחד משבע הבחורים היפים ביותר מאז בריאת העולם. מאז בריאת העולם הוא היה אחד משבע היפים ביותר. ויום אחד חטפו את שתי ילדיו, היו לו בן ובת, והם היו יפי תואר שאין לתאר. אחרי תקופה ארוכה של שבי, יום אחד נפגש החוטף ועוד חוטף עם שתי אנשים בתוך המרכבה. אומר החוטף לחבר החוטף שלו, אומר לו, תשמע, אני רוצה להציץ בסחורה. אומר לו, גם אני רוצה להציץ בסחורה. אומר לו, תציץ. מציץ ומתפעל, איזה יופי. והוא מציץ מתפעל, איזה יופי. אומר לו, יש לי רעיון, לא נמכור אותם. בוא נשים אותם בתוך חדר, מה שיצא משתיהם, כמו תרנגולות וביצים, מה שיצא משתיהם אנחנו נמחור ואותם נשאיר. הוא אומר, יופי כמו של העבד שלך לא ראיתי בחיים. הוא אומר, ויופי כמו השפחה הזאת שיש פה לא ראיתי בחיים. שמו אותם בתוך חדר בחשיכה, אמרו להם, אתם עכשיו סגורים, ברכה והצלחה. זה לא שהם נכנסים לתוך בית וחדר עם מצלמות ועוד מתנהגים כמו בהמות. זה הכניסו אותם לתוך חדר חשוך בלי מצלמות, בכוח. על אחת כמה וכמה אם שם אין כלום, בשום מקום לא צריך להיות משהו. אומרת הבת, תקשיב, אני בת כהן, אני כהנת בת כהנים. אין מצב בחיים שאני אהיה עם עבד. אין מצב שאני אעשה משהו באיסור ובוכה. והוא אומר לה, אני בעצמי כהן, בן כהנים. אין מצב שאני אעשה מעשה עם שפחה ועוד באיסור. ודיברו. אחד המפרשים כותב, איך הם לא זיהו אחד את השני? כי מהבכי שהם מיררו, מהצער שחס ושלום נעשה עבירה, הם לא זיהו את הקולות של אחד של השני. עד שעלה עמוד השחר העיר, והוא מסתכל עליה, אומר לה, אחותי. היא אומרת לו, אחי. חיבקו, נפלו אחד על השני. בכו, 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 על חס ושלום שאם
אם חס ושלום יאלצו אותם לעשות מעשה, הצטערו על זה כל כך, עד שפרחה נשמתם ויצא נשמתם מהגוף. ואלה היו הבן והבת של רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול הוצא להורג עם שתי חבריו. הוא עלה למעלה לשאול עם הגזרה הזאת, מה זה הגזרה? אמרו לו מיד שמיים היא, והיא התיקון, היא התיקון, היא הכפרת אבונות, היא התיקון על עשרת האחים שזרקו את יוסף לבור, ואתם זכיתם להיות מעשר הרוגי מלכות. הוא ראה את השכינה של הקדוש ברוך הוא, הוא דיבר עם השכינה של הקדוש ברוך הוא, עד שאמר לו, מה אתה מבקש בני? אמר לו, תרחמך, ונענה לו בראש, במטאפורה, כן? וירד למטה והודיע לכולם, זו גזרה משמיים, נבחרנו לתקן את... ושהוא נתפס להורג, הוא ביקש להרג ראשון מכל החברים שהיו איתו שם. והטילו פור, ויצא שהוא יצטרך לראות אותם, ואז הוא ללכת, נכנס בו צער. ואז מסתכלת עליו בת הקיסר ואומרת, אבא, אבא, בקשה אחת יש לי. אמר לה, כל שתבקשי מלבד זה וחבריו. אמרה, אבא, בבקשה, למעני את היפיוף הזה, תחיה אותו, אל תיגע בו. אמר לה, אבל אני כבר נשבעתי להורגם, תבקשי הכל, רק לא את זה. אמרה לו, אבא, אם כך, את הפנים שלו תשאיר לי. שלח את חייליו, הפשיטו מגרונו את כולו, עם האור, עם הכל, הפשיטו אותו, עד שהגיעו למקום מאחורה שהם מניחים שם תפילין, ושם יצא נשמתו. אנשים היו מוכנים למות ולא לחטוא. היום אנשים חוטאים והורגים את אחרים. חוטאים והורגים את האחרים. כי גדול המחטיאו מן ההורגו. כל הצרות שיש בעם ישראל זה בגלל אלה שמביאים את האחרים למצב של חימום ולמצב של שפיכת זר על בטלה. תראו, אני לא מדבר איתכם על 400 שנה אחורה, עשרות שנים אחורה. כולם שמעו מי זה הסטייפלר הקדוש, אבא של מרן הרב חיים קניאבסקי שליטה. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. אתם צריכים, לפני שממשיך, אתם צריכים להבין דבר אחד. דבר אחד להבין. כשאני אומר לכם מי זה הסטייפלר, שאתם לא מבינים שהסטייפלר יום וחצי לומד תורה בעמידה, אף פעם לא בישיבה, עד שלא אומרים לו, רבנו, הרב יעקב, אתה מרן, אתה צריך לנוח, הוא לא שם לב שהוא עוד עומד לומד תורה. בהספט שלו, כולם שמו לב בהספט שלו, שבתוך התכריכים הוא לקח את הידיים ועשה ככה. העלה את הידיים לכיוון החזה. שחס ושלום אפילו בתכריכים לא להיות עם הידיים למטה. כי כל מי שמוריד את הידיים מתחת לבטן מביא עצמו לידי חימום והוא יורש גיהנום. הסטייפלר בתוך התכריכים היה מרים את הידיים למעלה. רבותיי, שאומרים צדיק, אומרים על יוסף, שמכנים מישהו צדיק, מדברים על אדם שהצדיק עליו את הדין, שכל מעשיו היו לשם שמיים, שהיה שומר על הדבר החשוב ביותר, שממנו יש המשכיות, וזה היסוד. שתדעו לכם שאפילו הגויים חייבים בדין של הוצאת זר על בטלה. אפילו הגויים. כי הגמרא ביממות מקדימה וכותבת שהאדם הראשון היה בהלם. מה היה בהלם? אמר איך שתיים חיות נפגשות, מהם תוך כמה ימים יוצא עוד חיה.
אמר, מה כבר, לא ראיתי משהו ש... אדם הראשון היה מזועזע, למה? כי לעולם לא ראה דבר חיצוני שלא שייך. לעולם לא ראה זרע לבטלה. לכן לא הבין מה קורה שמשתיים, יוצא עוד אחד. כי אם היה זרע לבטלה, הוא היה רואה מה שיוצא החוצה. את זה הוא לא ראה. הוא לפחות היה רואה מה שיוצא החוצה, היה מבין, יש משהו ש... האדם הראשון לא ראה מה זה זרע לבטלה, לכן לא הבין איך משתיים יוצא עוד אחד. אומר המדרש, אם חיות לא מוציאים זרע לבטלה, בן אדם שזרו זרע קודש הוא, איך הוא מעז להוציא לבטלה? רבותיי, אם עד לכאן יש שאלות, בבקשה. אתם יודעים מי יושב בגן עדן? בכניסה לגן עדן? אברהם אבינו. ואין יותר קנאי לתורה מאברהם אבינו, שהיה מוכן לזרוק את עצמו לכבשן האש למען להגדיל את שם הקדוש ברוך הוא בעולם. ואברהם אבינו, אומר את התורה, יושב בפתח גן עדן ובוחן איש ואישה, אישה שגרמה לו לחטוא בזרע לבטלה, ואיש שבעצמו חטא בבריתו, יושב ואומר להם, את אשר את ברית השם שמרתם, כנסו, ואת אשר לא שמרתם, לאש תלכו. למה? שנאמר בראשית. מה זה בראשית? אותיות ברית אש. כל התורה הזאת זה בראשית ברא אלוקים. מה זה בראשית? ברית אש. שמרת על הברית? כנס, אתה חלק מהתורה. לא שמרת? לאש הגיהנום. אברהם אבינו יושב שם בפתח גן עדן. רבותיי, כותב מרן החזון איש שכל המחלות שיש לילדים היום בדם זה בגלל אבון זרע לבטלה. למה? כי זרע לבטלה זה האבון לא רק החמור ביותר. מזרע מה נוצר בבטן האישה? אמרנו שנרות חנוכה, כמה נרות יש? אבל כמה נרות יש? איך? 44. מולך כמה עומדים? 8 ימי חנוכה. 8 כנגד ברית. 44 כנגד אדם של הזר על בטלה. לכן 44 נרות כנגד גימטריה, דלת מם דם. שמי ששומר על ברית המילה שלו, אור חנוכה מהיר לו עד סוף, עד ביאת משיח. ומי שפוגם בזרע הזה, כתוב שהחושך שהיו בימים ההם, יהיו לו גם בזמן הזה. שמחשיך את העולם, מצייר את העולם, מפיל צרות על כל העולם. שהרי מזרע יוצא דם. אני לא מבין את האנשים, לא חושבים פעמיים. אתה רואה מטיפה אחת, אתה שנכנסת ליסוד, למקום ששם היא אמורה להיות, משם יוצא ילדים. אתה רואה מטיפה סרוכה, יוצא ילד, עיניים, אף, אוזניים, גבות, ידיים, אצבעות, מטיפה. לא טיפה של קולה, ולא טיפה של פפסי קולה, ולא טיפה של צ'אי, ולא טיפה של אני יודע מה קפה, שום דבר, מטיפה סרוכה. כך כל נוזל בעולם לא יצא ממנו כלום, גם לא קרפדה. אבל כך נוזל של גבר ושים אותו ביסוד של האישה ויוצא ממנו עוד ילד. שמשתיים בא עוד אחד. ולוקחים את הדבר הקדוש ביותר, שיש אנשים שבוכים שיהיה להם ילד, לוקחים ושופכים אותו לבטלה. מי מהאנשים פה רוצה לקבל על עצמה ספר תבורך מנשים? מי מהאנשים רוצה מתנה ממני, מהארגון שלי, מהתורמים שלנו, לקבל ספר תבורך מנשים לרפואת אותם פצועים של היום מהפיגוע, ובכלל לכל רפואת חולי עמו ישראל? מי רוצה לקבל על עצמה? אני רק רוצה קבלה אחת למען כל מי שהזכרנו לערב הזה, להצלחה ולתשובה שלמה של אותה צדקת שלמענה הכנו את השיעור, גם לאותו צדיק פה, רבי ציון, שארגן את הערב,
ודאג היום לצילום, לעריכה, להכל. אשריך צדיק. מי רוצה מהאנשים, נותן לה במתנה רק מה אתם מקבלות על עצמכם. קבלה. כל קבלה מתקבל בברכה. למחוק את הוואטסאפ? אשרייך, אשרייך. טוב, כמה ספרים, נשים שם, כמה ספרים? כמה ספרים? תספרו לי. מי מהגברים אין לו פה ציצית ורוצה לקבל עצמו פה תלית קטן? רגע, רגע, יש שם ויכוח סוער, מחלוקת לשם שמיים, כן. הלאה, טימור, תקשיב, אתה הכוכב העולה של מגדל העמק, טימור. מי מהגברים פה רוצה תלית קטן שירים את היד? טימור, כך צדיק. מי עוד רוצה? אתה יש לך עכשיו עליך? אתה שם עכשיו? יאללה, תוציא לי, בוא, רגע, רגע, רגע. רגע, ציון, בוא תעזור לי, בוא תעזור לי. לא, היה כל לעזור. בוא תעזור לי. בוא, פתח לי, פתח לי. אם אתה צריך להחליף מידה, אני אתן לך את החשבוני, תחליף מידה. בוא, צדיק שלי, בוא. אני יכול לחלק גם? בוא. בוא, תניח, תן לי רגע. שנייה. פתח לי אותם וניתן להם אחד אחד שיברכו. זה לרפואת כל חולי עמו ישראל, כמו שהבטחנו. ובעזרת השם, שנזכה לראות משיח צדקנו במהרה בימינו. ברוך אתה. ברוך אתה. אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אשריך צדיק, אשריך. מי הבא בתור? רגע, יאללה, יש לנו פה שהחיינו. שהחיינו. בירכת? ברוך אתה. שהחיינו. לזמן. אמן, אשריך, אשריך, אשריך. מי עוד רוצה תלית קטן? ציון, אתה רוצה? יאללה, ציון, ציון, הנה. מארגן, נוזמה גם על מלי סמים. יאללה, יאללה, תרביץ, תרביץ. יהיה לך יותר חם, מה לדאג? כן, עוד שכבה. הנה. ברוך אתה, אדוני. אמן, אשריך, מי עוד רוצה? קפקזי שלנו, בוא, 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 בוא. יאללה, ברך, שהחיינו. בוא, פתח לי. שהחיינו. שהחיינו. אתה גם? רגע, בוא צדיק, בוא, אתה שם, בוא, בוא אליי, בוא. איפה? בוא צדיק, שהחיינו. ברוך. אמן, אשריך. קח צדיק. שהחיינו, שהחיינו, תן לי. שהחיינו, רוצה צדיק? רוצה עוד אחד? רואים עליי. יאללה, באהבה, קח. צדיק, שבוא, בוא, בוא, בוא. שכולם יעלו לך פה אמן. ברך. אמן, אשריך. כן. יש לך עליך? אין לך? חבר'ה. זה הודות לתורמים של הציציות, השם ישמור אותם. מלבישים את עם ישראל בציציות, ברוך השם. כן, לאה ויורי שתרמו את הציציות האלה, ועוד יש פה חלק שתרם מעמי בונפלד, ובחור בשם אברהם. זה ככה שקית שלמה של איזה מלא ציציות שהגדנו ביחד, ברוך השם. מי עוד רוצה ציצית? יש לנו פה ציציות. מי עוד רוצה? מי זה הבחור? רבי שמעון, רבי שמעון. יאללה, בעזרת השם, יאללה.
יאללה, אשריך, אשריך, תעזרו לו. בחור היפה, את כל עיניים. מי זה? בוא, בוא. בוא. שתבח שמו, ברך, ברך, שהחיינו. תעזרו לרבי שרון, צדיק שלי, רבי שרון. רבי שרון, אני יכול אני לשים לך את הציצית, אני יכול לשים לך אני? אני יכול אני לשים לך? בוא אליי, בוא, בוא, תחזיק, אני בא אליך, אל תבוא, בוא. ברוך אתה. ברוך אתה. אדוני. אדוני. אלוהינו מלך העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו. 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 ברוך תהיה. ברוך תהיה. תראו את היד. ברוך תהיה. ברוך תהיה. ברוך תהיה. ברוך תהיה. תודה רבה. ברוך תהיה המותק. ברוך תהיה. תודה. שמת כבר? שמת? ברוך השם, ברוך השם. נשים, תבורך מנשים הספר שמה. תרימו לי ידיים כמה ספרים צריך, עד 100 יש לי פה מספיק. מי שרוצה, רוצה, ספרים לזיכוי, מה יש פה? דיסקים לעצמה ולזיכוי הרבים, יש פה בכל כמות, בכל כמות חופשי, העיקר שלא ילך לפח, במאות ואלפים דיסקים. מתנת התורמים שלנו, אחד מהם אהוב ליבי יושב פה, רבי מיכאל. רבותיי, אני נהניתי היום להיות פה. אני מודה למגדל העמק, למארגנים. כן. קחו חופשי כמה שאתם רוצים. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא צדקו ישראל. ובכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. השם מולי רחמים ירחם עליי לקבל תחנוני השם מולי רחמים ויעל באפכו ישיחני ואל בחמוס ותיעשרני השם מולי רחמים רחם עליי וקבל תחנונו השם מולי רחמים על באפכו ישיחי חייני ועל בחבוס אותי עשרני חומני אשר כי אומלל אותני רפואני אשר כי דיבלו עצמוי נגושי נבלו מאוי ואתו השם עד מוזאי חמני השם קיום לעלוני רפואני השם כי נבלו עצמו ונפשי נבלו מיועד ויתוב השם עד מוסי אתה חנון לא ישן מול
ויאל ויאל וחור יסוי חיכהני ועל בחמוס חוטי עשר איני Oh, my God.